בוא תסביר לנו, אנחנו לא מבינים, בוא רגע. מה עושים? ככה, המתקן שעשינו, אבא ואיר חיללו ממש הרבה, יותר מדי. ככה. היה מטורף. הקיבה שלך הייתה בראש. הקיבה שלך הייתה בראש. תודה נודה. לודה לא עשתה כלום ומיה יפה מאוד. תכף אנחנו מחכים פה לרכבת. היא אוספת אותנו, נכון שהפאק גדול אז היא אוספת אותנו. צריך רכבת בשביל לנוע בבר. צריך רכבת בשביל לנוע בבר. לפי ופה זה הזמן, כמה זמן. יכולים היה כתוב משהו אחר. הנה, 2 דקות. 2 דקות עד שהרכבת מגיעה. פארק, היורו. איפה, ראית אותה? הוא לא ראה אותו. כמה, מידן? טלפון שלי. לא. יופי לודה. קצת? כן, עכשיו ראיתי שחסו כאלה. נראה לי שמה... מאיפה היא מגיעה? מאיפה היא מגיעה הרכבת? משם מפה. מאיפה היא מגיעה? מאיפה? מאיפה? משם מגיעה. משם? הנה היא. הנה הרכבת. יאללה בואי לוד. רגע, בוא נקצר, לא? קח, לודי. הנה זה רכבת בתוך היורו פארק. אני אלך עם יאיר. ביי.